בכדורסל, כולנו מכירים את חוקי המשחק. אבל מה אם חוקי המשחק שאתם מכירים היו משתנים ברגע אחד? ככה בדיוק מרגישים שנמצאים תחת חקירה פלילית. לפעמים מספיק פשוט להיות במקום הלא נכון ובזמן הלא נכון. זה כמו לתפוס כדורסל עם רגל אחת מחוץ לקו. רק שבניגוד לכדורסל, חקירה פלילית היא לא משחק. זה מעמד מלחיץ, לכן חשוב שתכירו את זכויותיכם. כל אחד רשאי להתייעץ עם עורך דין לפני תחילת החקירה, אם הוא בוחר בכך. והחוקרים מחויבים לדחות את המשך תהליך החקירה לפרק זמן סביר עד שהסנגור מגיע. היוועצות עם עורך דין היא כמו לקחת פסק זמן כדי להתייעץ עם המאמן על כללי המשחק החדשים. לפי החוק, מי שאינו יכול להרשות לעצמו עורך דין פרטי, זכאי להתייעצות חינם עם סנגור ציבורי, בתנאי שיעמוד בתנאי הזכאות שנקבעו בחוק. בשנים האחרונות הורחבו שעות הפעילות של הסנגורים הציבוריים, וכעת הם זמינים בכל שעה ובכל יום. היום, יותר ויותר נחקרים מבינים את החשיבות של זכות ההיוועצות בסנגור ולא מוותרים עליה. הסנגור ידאג שתנאי החקירה יהיו הולמים. הסנגור יסביר לך מהם חוקי המשחק, כלומר, מהם זכויותיך בחקירה, והסנגור יוכל למנוע לחצים לא הוגנים. כי בחקירה, שלא כמו בכדורסל, גם העבירה הראשונה שלך יכולה לשלוח אותך לספסל.